הגולים הכי מטורפים שנפסלו בהיסטוריה של הכדורגל. יש רגעים בכדורגל שפשוט שוברים את הלב. אתה קם מהספה, צורח, חוגג, בטוח שראית את אחד הגולים הכי יפים שראית בחיים שלך. אבל אז השופט שורק. השער נפסל, והרגע שיכל להיות אגדי פשוט נמחק. היום אני אראה לכם כמה מהשערים הכי מטורפים, מרהיבים ומדהימים שנפסלו. חלק בצדק, חלק בגלל טעויות שיפוט, וחלק פשוט חוסר מזל. נתחיל עם אחד הגולים הכי טריים שנפסלו לא מזמן. אלוורז, שחקן אתלטיקו מדריד, ניגש לבעוט פנדל מול היריבה הכי מרה שיש, ריאל מדריד. האצטדיון בוער, הדרבי של מדריד, הדקות האחרונות, התוצאה 2-2 בכולל, גול כאן, ואלוורז מעלה את אתלטיקו לשלב הבא של ליגת האלופות. אלוורז התקרב לנקודה הלבנה, בועט חזק, חד, מדויק, ומכניס את הגול. הקהל בטירוף, אבל אז השופט מקבל הודעה מהעבר והשער נפסל. למה? כי כשהוא בעט את הכדור הוא החליק והרגל התומכת שלו נגעה בכדור רגע לפני הבעיטה, ובעצם היו שתי נגיעות בכדור, מה שאסור שיקרה בפנדל. הקהל היה בהלם וסימאונה השתולל במסיבת העיתונאים. אפילו וופא הודתה שהמגע היה מינימלי והודיעה שתדון עם פיפא בשינוי החוק. אבל זה לא עזר לאתלטיקו ששוב נעצרה על ידי היריבה העירונית. לפני שנמשיך בסרטון, אם אתם אוהבים את התוכן, אל תשכחו לפרגן בלייק, לעקוב אחרי הערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שעולה לערוץ, וכמובן תכתבו כדורגל למטה בתגובות ואני אסמן את התגובה שלכם בלב. בואו נמשיך בסרטון. נעבור לסופר קאפ של 2025. איניאקי וויליאמס כבש שער סופר חשוב מול ברצלונה בחצי הגמר של הסופר קאפ של 2025. בדקה 87 כשבילבאו בפיגור 2-0 הוא חוטף כדור מההגנה, נכנס לרחבה ושם גול שיכול היה להחזיר את הקבוצה לחיים. הקהל בטירוף, השחקנים חוגגים, אבל אז ור. בדיקה קצרה חושפת נבדל קטן במהלך המסירה והשער נפסל. יש ויכוח אם בכלל היה נבדל, הילוכים חוזרים מראים שאולי הוא היה בקו. אולי, וזה בדיוק העניין. גול כזה מדהים לא מגיע לו להיעלם בגלל נבדל גבולי. אבל אלה החוקים. ומה קרה בסוף אתם שואלים? ברצלונה עלתה לגמר וויליאמס נשאר עם שער לפנתיאון שלא נחשב. בואו נעבור עכשיו לטיירי הנרי בעונת הבלתי מנוצחים של ארסנל. ארסנל פוגשת את בלקברן, הנרי כבר עם 20 שערים בליגה. שוער בלקברן תופס את הכדור בידיים ומתכונן להרחיק, אבל הנרי מזנק במהירות מדהימה, גונב את הכדור ממש מהידיים של השוער ומכניס אותו לשער. אבל אז השופט שורק. לטענת השופט, הנרי הרים את הרגל גבוה מדי וזה נחשב משחק מסוכן. למרות שהכדור כבר היה באוויר ולמרות שהנרי לא פגע באף אחד, השער בוטל. ועכשיו נעבור לרונלדיניו בתקופה ששיחק בליגה המקסיקנית. קבוצתו מובילה 3-0 על סנטוס לגונה. סנטוס מגיע עם יתרון 5-0 מהמשחק הראשון, אבל קבוצתו של רונלדיניו בראשות רונלדיניו לא מבטרת ומובילה 3-0 בגומלין. דקה 66, רגע קריטי, אם הם מפקיעים עכשיו זה 4-5 והכל נפתח. רונלדיניו מתחבא מאחורי השוער של היריבה, וברגע שהשוער מוריד את הכדור מהידיים לרגל כדי לבעוט אותו, רונלדיניו מתגנב מאחוריו, חוטף את הכדור באלגנטיות ומכניס לשער ריק. אבל אז השופט שורק והשער נפסל. לטענת השופט זה היה עדיין כדור של השוער, ולכן רונלדיניו עבר על החוק. ולא רק שהשער נפסל, רונלדיניו אפילו קיבל כרטיס צהוב על המהלך. אבל מה עם קצת מספרות שנפסלו? קבלו את פבלו אוסוולדו, חלוץ רומא לשעבר, במהלך שיזכר כאחד המרגיזים ביותר, ולא בגלל הגול, אלא בגלל איך שהוא נפסל. רומא מובילה 2-1 מול לצ'ה, הדקות האחרונות של המשחק, ואז הכדור מורם לרחבה, ואוסוולדו עם הגב לשער ממריא באוויר ונותן מספרת מושלמת. הכדור עף אל הרשת, השוער אפילו לא זז. גול פשוט מדהים. זה היה אמור להיות השער השישי שלו לעונה, אבל אז הכוון מרים דגל לנבדל, ואז הלב פשוט נשבר. מסתבר בצפייה בהילוך החוזר שאוסוולדו לא היה בנבדל. מי שכן היה בעמדת נבדל
זה חברו לקבוצה, אבל הוא לא נגע בכדור, לא הפריע לשוער, לא השפיע על המהלך. ללא ספק טעות קשה של השופט. נמשיך עם עוד מספרת, והפעם של קריסטיאנו רונלדו. במוקדמות יורו 2008 מול אזרבייג'אן, רונלדו שם מספרת לא מהעולם הזה. הכדור פוגע במשקוף, עובר את הקו, ואז קופץ החוצה בצורה מטה. רונלדו כבר חוגג, אבל השופט לא שורק לאישור השער. לטענתו, הכדור לא עבר את הקו, אבל ההילוך החוזר חשף את האמת. הכדור עבר בבירור את הקו הלבן. ללא ספק עוד טעות קשה של השופט. לצערו של רונלדו, זאת לא הייתה הפעם הראשונה שפסלו לו שער. בחצי גמר ליגת האלופות מול ביירן מינכן בדקה ה-71, הכדור מגיע לרונלדו שמשתלט עליו בצורה אלגנטית. שתי נגיעות, בעיטה לפינה וגול אדיר. אבל אז השופט שורק. מה קרה? לטענתו רונלדו השתמש ביד במהלך ההשתלטות על הכדור. הילוכים חוזרים מראים שהיד השמאלית שלו כן נגע בכדור. שופט אחר אולי היה מתעלם, אבל השופט הזה החליט לשרוק, ובצדק. חשבתם שסיימתי עם רונלדו? תחשבו שוב. במשחק מול ניוקאסל באולד טראפורד, רונלדו הצליח לכבוש 2 שערים ושניהם נפסלו. וזה קרה תוך פחות מדקה. הראשון די ברור, רונלדו היה בעמדת נבדל כשהכדור הגיע אליו. השער נפסל מיד ובלי יותר מדי ויכוחים. אבל השער השני זה כבר סיפור אחר. הכדור היה שייך לניוקאסל בעקבות הנבדל ממקודם. הבלם ניגש אליו, נגע בו קלות והחזיר אותו אחורה לשוער ניק פופ, ואז פשוט הסתובב והתחיל ללכת. כולם חיכו שפופ ייקח את הבעיטה, כולם חוץ מרונלדו. רונלדו ראה הזדמנות, התגנב בשקט, חטף את הכדור מהשוער והכניס את הכדור לרשת. אבל אז השופט שורק והגול נפסל. רונלדו התעקש שזה היה מהלך חוקי, אבל השופט חשב אחרת. הוא טען שהבעיטה לא הייתה חוקית, שהכדור לא היה חי והגול לא נחשב. ממשיכים לעוד מספרת. קוואני כבש מספרת מטורפת במשחק בין ברצלונה לנאפולי במשחק ידידות. ברצלונה של מסי, פאברגס, כל הכוכבים, מנצחת בסוף 5-0. אבל זה יכל היה להיות סיפור אחר לגמרי. בדקה העשירית אמשיק נוגח כדור רוחב לתוך הרחבה, ושם מחכה אדיסון קוואני. הוא מזנק לאוויר, מסתובב במספרת עוצמתית, הכדור ננעץ במשקוף, מקפץ פנימה ונכנס. אחד משערי המספרת הכי יפים אי פעם. הקהל בהלם, הספסל קם, שחקני נאפולי כבר חוגגים, אבל אז הדגל עולה. יש נבדל. הכוון טוען שאמשיק היה בעמדת נבדל. שער שיכל היה לפתוח משחק שונה לגמרי, להכניס את נאפולי לאווירה, נמחק בשנייה. וברצלונה פירקה את נאפולי עם 5. אנחנו עוברים לפיטר שמייקל, שוער, כן, שוער, שכמעט הציל קבוצה שלמה עם שער מהאגדות. זה קרה בעונת 1995 בליגת האלופות, בגומלין באולד טראפורד, כשיונייטד בפיגור 2-0. יונייטד הייתה צריכה 3 שערים כדי לעלות. בדקה ה-60 סקולס כובש את הראשון, ונדמה שיונייטד חוזרת. כל תרחיש אפשרי קרה ליונייטד. כדור למשקוף, כדור לעמוד, נגיעת יד ברחבה שלא נשרקת. הכל קורה, אבל אז בדקה ה-89, שנייה לפני הסוף, שמייקל עולה לקרן. השוער האגדי עוזב את העמדה שלו, רץ לרחבה כאילו הוא חלוץ. כדור של גיגס מגיע, שמייקל מתזמן את הקפיצה, ובמספרת מדהימה, כן, מספרת, כובש גול מטורף. הכדור עף לפינה, הקהל בטירוף, כולם חוגגים, אבל השופט מרים דגל לנבדל. השער נפסל. למרות שהשער לא חוקי, אי אפשר שלא להתבאס על השער שנפסל. נעבור לפרנק למפרד במונדיאל 2010. אנגליה נגד גרמניה, משחק קלאסי עם היסטוריה טעונה. גרמניה מובילה 2-1, אבל אנגליה מתחילה להשתלט על המשחק. הנבחרת בלבן תוקפת, לוחצת, מחפשת את השוויון, ואז מגיע למפרד. הוא רואה את השוער קצת מחוץ לשער, מרים את הראש, בועט מרחוק, טיל שפוגע במשקוף, יורד לקרקע וקופץ חזרה החוצה. הכדור עבר את הקו בבירור. לא סנטימטר, לא גבולי, עבר. כל העולם ראה את זה, אבל השופט לא. ולמפרד כבר התחיל לחגוג רק כדי לגלות שהשער נפסל. מה שהיה אמור להיות 2-2 ולתת לאנגליה מומנטום מטורף פשוט נמחק. המשחק נמשך, גרמניה כבשה שוב ואנגליה עפה מהמונדיאל. וזה לא היה עוד סתם שער שנפסל, זה היה רגע ששינה את הכדורגל. אחרי האירוע הזה,
פיפה הבינה שחייבים טכנולוגיה. מכאן נולדה טכנולוגיית קו השער, ואחריה כמובן גם עבר. אפילו לאו מסי, השחקן הכי טוב בהיסטוריה בעיני רבים, חווה את זה על בשרו. בעונת 2017-18, במשחק מול ולנסיה, מסי בעט בעיטה שטוחה ולא חזקה מדי מחוץ לרחבה. זה נראה תמים עד שהשוער של ולנסיה נטו עשה טעות ענקית. הכדור החליק לו מהיד, עבר את הקו, ואז הוא הדף אותו החוצה. אבל השופט לא ראה שהכדור עבר והמשחק פשוט נמשך. רק שהילוכים חוזרים הראו בבירור, הכדור עבר את הקו במלואו. שער חוקי לחלוטין שנפסל בטעות. ולא רק שהשער לא אושר, ולנסיה עלתה ליתרון במחצית השנייה משער של רודריגו. ברצלונה הצליחה להשוות בסיום בזכות גול של ג'ורדי אלבה שחזר לאצטדיון שבו גדל. אבל התחושה שנשארה הייתה שברסה נגנבה. ונעבור לשער הבא שנפסל. תיאגו סילבה כמעט כבש שער מזווית בלתי אפשרית. במשחק מול ניס בליגה הצרפתית, סילבה עלה קדימה וקיבל כדור עומק, עבר את השוער ומזווית בלתי אפשרית הצליח לבעוט בעיטה מסובבת שהלכה לפינה רחוקה ונכנסה פנימה. הקהל לא האמין, השדרנים צרחו, אבל אז השופט סימן שהכדור עבר את הקו לפני שסילבה נגע בו. פסילת השער הייתה מוצדקת, אבל זה לא הפחית מזה שזה עדיין היה שער מטורף. ולסיום, אם חשבתם שסיימתי עם קריסטיאנו רונלדו, תחשבו שוב. זה היה אחד הרגעים הכי מתסכלים של קריסטיאנו רונלדו. משחק ידידות בין פורטוגל לספרד, רונלדו מקבל את הכדור באגף, יוצא לריצה מדהימה, עובר שחקן ועוד אחד, ואז מגיע ג'רארד פיקה, ורונלדו פשוט מרסק אותו עם תנועה חדה שמוציאה אותו מהמשחק. אחרי זה, הקפצה מושלמת מעל איקר קסיאס. הכדור באוויר, צולל באיטיות לתוך השער, ללא ספק אחד הגולים הכי יפים שרונלדו כבש אי פעם. אבל אז נני החליט להיכנס לתמונה. רגע לפני שהכדור חוצה את הקו הוא נוגע בו, והשופט שורק לנבדל. למה? נני היה בנבדל. רונלדו התפוצץ מעצבים כי הוא ידע שזה לא היה סתם שער, זה היה יכול להיות אחד השערים הכי גדולים בקריירה שלו. אז זה היה הכל להיום. איזה מכל השערים שבר לכם הכי הרבה את הלב, ואיזה מהם לדעתכם היה צריך להיחשב? תכתבו לי בתגובות. וכמובן אם הגעתם עד לפה אל תשכחו לכתוב כדורגל למטה בתגובות, ואני אסמן את התגובה שלכם בלב. תודה רבה שצפיתם, ויאללה ביי.